של הערוץ. אז אנחנו נשחק קצת פורטנייט. את הסקינים האלה שכחתי לעשות את הסקינים האלה. קודם אני אראה לכם את כל מה שיש לי. יש לי את כל הצבעים האלה. כל זה. כל אלה שזה המון. אין לי עיניים. יש לי את הארות האלה. יש לי את זה. לא, זה הסקרין שלנו במשחק. לא, זה לא. נעשתי עוד זה. עוד דבר. זה הסקרין שלנו. הסקרין נכון. זה הסקרין. הסקרין נכון. שאנחנו יש פתרון הכיס שני, כי כמה שאתם קונים סקין זה יותר גבוה, יהיה לכם יותר שיקולים להצדק. אבל גם יכולים דרדס היה לנו מצלת לתות קצ'ינג. אנחנו נעשה את זה תוך שנייה, מפסידים או לא, כולם קוצים לתות זה לקזה. אני רק מקווה לנצח. אין פטיש, באסה. זה קלאסקים מכוער. מפרסם. הנה עכשיו עבור לזה. ידעתי שזה פתוח. איזה משוגעים, תראו ככה לפעול, יש כל משחקים על חלוש, אנחנו איתנו. ידעתי שכאן פתוח, אני פשוט יודע. כאן לא ידעתי שפתוח, אבל איזה צבע זה אנשים. כאן ידעתי. עם הקפיציות יש כבר, אי אפשר איתם. הם קופצים עליי. פשוט קופצים עליי. סתם. שימו אותי לאור ואני עושה את כל כך הרבה אנשים. אם יוצא את הראשון, אני עושה זה מקפיצים אותם. זה מאוד מסתכל. יאללה, בואו ננסה. בינתיים הסקרין הזה לא עובר אותנו לצורך אחר. קודם נצטעתי אותו, אני אומרת להם. קודם נצטעתי אותו. כן. על הראשון. עכשיו, לא. אני לא אבסה. שיתו ראשון פה, ואמרתי. אוקיי, מאוד לא קשה כל כך. אני לא יכולה צריך סיפור. זה מאוד קצת קשה, לא כל כך. בואו נבדוק כמה צריך סיפור. נסתכל. זה לא מאוד הכי קל. 16 נקודים ואז ניצחתי. זה לא הנקוד. זה לא חכם להתחיל, זה חכם להתחיל. עכשיו, לא לפעול תאונדה. לא. שיעשו את מי שנשחק פורטנייט, אבל עדיין תרשמו את זה. אולי כבר אתם יודעים וגם כל השטויות האלה שקצת עוזרות לכל כך. ג'י. אנחנו נראה לי בחצי גמר.
לא הסתכלתי על מספר אנשים, האם סופרים מנפל? לא. נכון, 4. נראה לי ששרדנו פשוט מספיק. כן, נכון. נשאר 25, נראה לי שזה חצי יום. אני מסללה זה עם קבוצות. חנק, שפוכים. אוקיי, איזה מודיטה, אני רוצה מתניים. אני לא מסתכל. שאני טוב בו. איזה מאוד זה? אוקיי, טבעות בצל, אף פעם לא שיחקתי. אבל אני טוב בזה. טבעת. איפה טבעת זהב? אוי, זו טבעת זהב קשה. ואפשר על הקשה. מה אתם אומרים חברים? נראה לי שאנחנו נלך לטבעת זהב. כן, אנחנו הולכים לטבעת. זה לא טבעות האלה, זה משהו ששיחקתי. הוא קשוח רצח. אז זה לא קבוצות. זה הוא קשוח. אוקיי, טבעת בצל זהובה. טבעת בצל זהובה. אל תקחו לי אותה. לא, למה אתם לוקחים את הזהובות? אף פעם לא תפסתי את זה. טבעת בצל זהובה ואני חייב לתפוס. אני חייב מהיר להשיג 6 טבעות. כי אם לא הסתכלתי על הטבעת הזאת, איך אני מסתכלות? טבעת זהב. אז הטבעת זהב לא כל כך קלה לי, לא כל כך קלה. מביאים את זה. תביא עוד קצת. טבעת זהב, טוב. לקחו לי. די, אני חייב מהר להשיג טבעות, ואני לא אוהבת שאני צריך להשיג עוד טבעות. אז זה מלחיץ, אני צריך עוד 3 טבעות. כאן אני יכולה לעשות את זה. כאן לא, עשית סלם. לא, איך זה גרמי בכלל? זה שלי. זה שלי הטבעת הזאת. איזה נוכלים. הם הזיזו אותי, איזה נוכלים. לא. 3 מתוך 6. 11 מתוך 14. לא טוב. לטפס כאן. נחזות ככה. לא טוב בכלל. אני באמת צריך על הגרועים שאפשר. יופי, טיפסתי כאן. וגם לא לי את הטבעת בצל. אז זה לא משנה. מי שלא יודע פורי זה נראה ממש קל, אבל זה לא קל בכלל. אוקיי חברים, אם נגיע בסרטון הזה לתחתונים האלה, אז אני מתקדם לתמוס אותם. שאתם רואים שם את הקיי, אנחנו נצטרך לא עליו כל כך. סקין. זה הסקין. יאללה. לא סקין. אוי. אחרי לכם בסקין. מדהים. יאללה. אני אחזור אליכם. לא, אני לא.
להסכים לדעת אם היא כאן ראש כאן עם עיניים פתח כחול עם עיניים שחור. יואו, כמה נכנסים לנו כאן. משהו כאן שוב ועדתי. יואו, לא סנקה, לא רע. אנחנו מסורסים את האנשים. Opa. תיכנסו כולנו להיכנס ובכל לעפון קיסר פולקי תלבסה וזה נרסן יו איזה קהלות עכשיו יש קורונה לא להתחיל לא יפה זה מתחל אני גובלין אני אגום לכם לחלות קורונה אמא כן ביי אני מעטו ביי יאללה בואו נמשיך לסרטון רק התקשרו אליי אז עניתי למה לא יאללה זה אחד המניאק עשינו אני נראה לי מפסיד 17 עומדים להישאר מאחורה ואני לא אתן לי להפסיד זה חלק לא כל כך קל יואו איזה פייר זה היה אם אני מנצח אז אני ממש מופתע לא איך זה גנים בכלל לא זה נכנסת ים לענות על זה לקפוץ כאן לקפוץ לכאן לקפוץ לכאן לקפוץ לכאן לחכות שזה יבוא לקפוץ אוקיי נראה לי שנעשים קצת ריקודים לא אוקיי, נראה לי סבבה. קצת עשיתי ריקודים וממש ניצחתי את זה אחרי שהלכתי. ניצחתי אפילו בלי לנצח, סתם. ניצחתי ממש בקלות, לא היה לי את הסגל. אשכרה בן אדם נפל שם. מה הסיכויים? הוא טיפס על איזה ונפל, על הקיר שיש. אוקיי, יאללה, נשים. הנה, הסכין הזה אני אומרת מקבל לשליטה תחתונים שאני אשתמש להגיד לזה. סופרמן קפץ, כמה זה יעשה את זה? יש כאן אבמים, באמת שיש כאן אבמים. ידעתי שזה הגיוני. אני ידעתי שזה הגיוני. הוא פשוט קיפץ על זה, אני הייתי בטוח שזה הגיוני איכשהו. זה לגמרי הגיוני. איי איי איי.
עם מה? 28 איש? לא בדיוק משהו, כמו לכם. היינו 51, אין פלא. התחלנו ב-51, או שיצאו 9. וזה הגיוני, יצאו 9, אנחנו 27 אנשים שזה מנהל. ומי שלא ידע עוד של ביצים, אני עומד להפסיק. יאללה, בוא נבדוק איזה צבע אני אקווה להיות עם קבוצת הרקים גרוע בבעירון של הביצים. מי שלא ידע, לא לאחר אחד אתם מכניסים את הביצים לשם. זה מאוד מאוד קשה. יאללה, אדום זה לא רע להסקין סלמת. אוי, יאללה, ציפ זה נורא ממש. כמו ציפ שחריף. ציפ שחריף משרה מאוד מגיע. תיקחו את הביצה הזאת. לא, הביצה שלי. לא! וואי, אני יודע שאני ככה. לא נכתוב גרוע. זה. מה שצריך לסרטון, תגיד שיכתוב בדורות את הגרוע בביצים. בואי לראות סרטון כתבים את זה. כל מי שצריך לסרטון. כאילו זה לא יפריע לכם. יואו, לוקחים לנו את כל הביצים, איזה נוכלים. באמת שאני לא נותן להם לצאת. אתם לא יוצאים, בעיקר אתה לא. אני שונא אותך. יופי סטופ. בעצם זה נכון. לא נכון. הוא לוקח ביצה. עכשיו. לא נכון. הוא הצליח לקחת לנו ביצה. לא קורה. די, אין סיכוי, אנחנו 3 ביצים. אפילו הציפס זה כזה מתפקד. מה? איך זה פגע בביצה ולא בי? כל הביצים האחרונים, וזהו, אני התעצבנתי ואני הולך להביא ביצים! לא מעצבים! יאללה, ביצה. ביצה טוב, ביצה טוב. קח את הביצה טוב, זה ככה לנו. שעלינו ל6 טוב שלנו. לא, ביצה טוב. ידעתי, אני כבר את זה. טוב, אז כאן נגמור את הסרטון, חברים.